שלום, לי קוראים מילית, והיום אני אראה לכם את המקמק שלי. הנה, בואו ניכנס, להתחיל לשחק. זה כל המקמקים שיש לי. זה כל המקמקים שיש לי. יש לי גאיה, 4, 5 שלי, סמיילי, רייני וזיקי. אני אראה לכם, יש לי עוד מקמקים שקוראים לה נועה, ואני אראה לכם אותה. הנה, אני אראה לכם. נועה, 4, 8. והסיסמה היא ק1 2 3 פעמים. ואז עושים סקור אותי במחשב זה, סקור סיסמה. עכשיו, ואז אתם לוחצים על התחיל. לעשות פעם ק1 2. עכשיו אני לוחץ על אבוקדו. הנה, אני אראה לכם איך משחקים. אתם נכנסים לתחנת החלל, הנה אני אראה לכם את המקמק שלי. לוחצים על כרטיס אישי. הנה זה מקמק מאוד דירוג המנוי. הנה נועה 4 ויש לי 276 שקלים. יש לי עקה של מונדו. נראה מה אחר. יש לי מקמק 34, אני יכולה לבקש משאלה. קודם כל נראה לכם איך הם משחקים בקאפקייפס, מי שלא יודע. הנה, יש לכם דוגמה. הנה, אתם עושים לפי הדוגמה. הרגע, ואז עושים שחור, שיט. אתם עושים פשוט לפי הדוגמה. זה המקמק שלי. עכשיו אני אראה לכם משחקים במשחק בולענים. קיבלתי 20 מיליון, זה אפשר לעמוד. טוב, ביי, נתראה בהמשך. ביי, נתראה בהמשך.